שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אנחנו בעצם בית ספר לגרפיקה שלומד סטודנטים אחד על אחד בשעות ובזמנים של התלמיד בהדרכה פרטית ואישית איך להיות מעצב גרפי. מה שבעצם אני רוצה לעשות כאן היום זה בעצם ליצור את האי תלת ממדית פה, מה שאתם רואים כאן. אנחנו בעצם הולכים ליצור אותה. איך הגענו לזה? יש פה פשוט כמה כלים מאוד מאוד בסיסיים. הסרטון הזה יותר מתאים למתקדמים מינוס, אבל אנחנו בעצם נפתור את זה. נעזור לכולם, אשדל להיות יותר קולקטיבי ולהסביר את עצמי גם לכאלה שרק עכשיו מתחילים לעבוד עם התוכנה. אז בואו נעשה לנו איזשהו אי קטנה. נלך לכלי הטקסט ופשוט רק תקליקו במחשב, תעשו לכם את האי הזאת. לאחר מכן אני אגדיל את זה ו... אגדיל את זה כמה שאני יכול עם הכלי החץ השחור, וניתן לו פה פקודת type ו-create outline, בעצם שיהיה לי איזשהו צורה. לאחר מכן, לא משנה מה הצבעים שיש, אפשר לתת פה איזשהו צבע לבן אם אנחנו רוצים, אבל זה לא כזה קריטי. אני אלך לפקודת האפקט 3D, ופה ניתן לו extrude ובבל. האקסטרוד ובבל בעצם מה שהוא עושה לנו, מנפח לנו פה את הגרפיקה, ואנחנו יכולים לראות את זה בפריוויו. פה אני אגדיל אותו קצת ב-Extrude Depth, זה בעצם העומק שלנו. אני אגדיל אותו קצת, כמה שאתם רוצים. אני אנסה להגיע לדוגמה שהראיתי לכם שלא תתאכזבו. ואני אגדיל אותו אפילו טיפה שיהיה נגיד באזור הזה. או טיפה, אפשר אפילו ממש ידנית, אתם יכולים לסמן לכם את האזור הזה. ועם החצים פשוט תרדו, בחצים המקלדת פשוט תרדו וזה יצמצם לכם את כל האזור הזה. כמה שאתם רוצים. אפשר לקבוע פה חלול, פתוח, ופה אני בעצם אני יכול לשחק איתו איך אני בעצם אני רוצה שהוא יישב, איזה פרספקטיבה הוא יקבל. אנחנו ניתן לו את הפרספקטיבה הזאת אפילו עוד טיפה למטה, ונראה לי שאנחנו בעצם כבר בכיוון הנכון. לאחר מכן בעצם אני אאשר אותו ואני אגיד לו אוקיי. שימו לב שיש פה כמה בעיות. קודם כל אנחנו לא יכולים לעבוד על זה, לאזור הזה, כי כל האזור הזה בעצם מוגדר באילוסטרטור כאזור בעצם אחד. לכן אנחנו צריכים לפרק אותו. איך אני מפרק אותו? אני אומר לו כאן Object ו-Expand. הוא בעצם Expand Appearance, הוא ירחיב לי את כל הגרפיקה. ואני מתחיל פה עם האנגרופים. תעשו מלא מלא אנגרופים עד שזה כבר נראה לי 2 הספיק לכם פה. עכשיו מה שאני בעצם צריך, אנחנו יכולים לראות שפה כל האזורים האלה מוגדרים כאזורים בעצם מופרדים. אם אני אפקח את כל הגרפיקה ואני אתן לו כאן שחור לבן, באופציה פה, אנחנו נוכל לראות בדיוק את הגרפיקה, איך היא מורכבת מבחינת אילוסטרטור. לכן את האזור הזה בעצם אני צריך להפוך לאזור אחד, את האזור הזה אני גם כן צריך להפוך לאזור אחד, ומה שנשאר לי אחרי זה רק לצבוע עם הגרטיאנטים ולצבוע בעצם לייצר לי איזושהי מניפולציה. אז מה אני עושה? אני הולך כאן לכלי של ה-Lasso Tool, ואני בוחר את האזורים האלה, ואני הולך כאן לחלון ה-Pathfinder, כל החלונות מגיעים מה-Windows דרך אגב, ואני פשוט לוחץ פה שיהפוך לי אותם כבעצם צורה אחת. לאחר מכן מה שאני עושה, אני אתקרב עוד קצת לאזור, יש פה איזשהו עוד אזור שצריכים לצרף אותו, אז אני אבחר את האזור עם החץ הלבן האזור הזה, Shift לאזור הזה, ושתי האזורים האלה ניתן להם בעצם את ה... אופציה של ה-Shape Mode, של להפוך אותם בעצם ל-Unite. לאחר מכן מה שנשאר לי, גם את האזורים האלה אפשר לבחור עם החץ הלבן, עדיף עם הלאסו טול שלא יקרה לכם שום דבר. יבוא לאזור הזה ואני אבחר אותו ככה בעדינות את כולם ביחד, ואני אתן לו פה את ה-Unite. זה אופציה הראשונה ב-Shape Mode בצד שמאל, הוא הופך לכם את כולם לבעצם גרפיקה אחת. אז הנה כבר בעצם עשינו כאן את הגרפיקה. עכשיו מה שנשאר לנו זה תהליכי הצבעים. הצבעים בעצם הם עושים את כל העבודה כאן. אז יש לי פה גרדיאנט אחד, יש לי פה עוד גרדיאנטים. בואו נראה איך אנחנו בעצם, יש פה גם הגרדיאנטים בסיסיים של האילוסטרטור שאפשר לעשות אתם הרבה. אז לאזור הזה ניתנו את הגרדיאנט הזה, לאזור הזה ניתנו את הגרדיאנט ב', ואז אני יכול ללכת לגרדיאנט שלי כאן ולבקש את דוגמה, לתת לו את הרדיאל. אני יכול לבוא לכלי הגרדיאנט ולשחק עם העוצמה שלו, איך אני בעצם רוצה שהוא יישב לי. בואו ניתן לו את האזור הזה. לפנימי ניתן לו איזשהו גרדיאנט שיש כבר באילוסטרטור, ואת האזור הזה נביא לו עוד גרדיאנט אחר, וכמובן שאני יכול לשחק עם הגרדיאנט בפנים, פשוט לשחק איתו איך שאני רוצה.
ונבחר את האזור התחתון. אפשר עם החץ הלבן, אפשר גם עם החץ השחור, פה זה כבר ממש לא משנה. ופה אני בעצם אתן לו כאן עוד גרדיאנט. כדי בעצם להעצים את כל הדבר הזה, אפשר להשאיר את זה כמו שזה לחובבי הסטרוקים, או שאני בעצם מסמן את הכל ואני אומר לו כאן בסטרוק שלכם, כאן אתם יכולים לראות כאן למטה, אני אומר לו בסטרוק פה שפשוט יהיה בלי שום קו מתאר, ובעצם אנחנו מקבלים את האזור הלבן הזה, החלול. בואו נעשה לו כאן קוטרול Z ונראה לי שאנחנו סיימנו עם התרגיל הזה. עכשיו בואו ניצור איזושהי הצללה מתחת, באמת שיהיה לנו איזשהו קו יפה. אני אבוא לפה, יצייר לי איזושהי אליפסה חמודה בכל האזור הזה, ואני אלך לפקודת אפקט, יש לכם כאן Stylize, תלכו כאן לפקודת הפדר, ובפדר ניתן לו איזשהו 6, אפשר לתת לו אפילו 5, פשוט אתם קובעים פה כמה אתם רוצים את ההצללה שלכם. ואני אומר לו אוקיי. אפשר לבחור את כל הגרפיקה הזאת, להגיד לכאן עכשיו גרופ, שבעצם הכל יהיה קבוצה אחת, אפשר גם לשכפל אותה, להגיד לה טרנספורם, אפשר להגיד לה פה ריפלקט, ואז בעצם כאן אתם יכולים בחלון הזה לקבוע איך אתם רוצים אותו, אם אתם רוצים אותו לאזור הזה, או בהוריזונטל שיהיה לכם בהופכי. בואו נגיד לו כאן ורטיקל, נגיד לו כאן קופי, ובעצם אני יכול לקחת את זה לאזור הזה שלי. ואז בעצם יצרתי לי פה שתיים במקביל. עד כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. בקרו אותנו באתר, צפו מדריכים, טיפים, טריקים, הכי חשוב ליהנות ממה שעושים. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה ולהתראות, ביי ביי.